ואתה אוהב כאילו רק תות? אני אוהב תותים, זה הדבר שלי. חומוס, טורטית, איך זה נקרא? טוויסט טורטית. אני אוהב תותים. אוקיי. לא אוהב לא חומוס, אני לא אוהב פלאפל, אני לא אוהב בכלל אוכל מסעדות מזרחי כאילו. עוד פירות כאילו, אפרסמון. Next question. האוזניה שלך. לא על האוזניה שלך? לא על האוזן. לא, זה לא יושב. סתם על הלחי. המבנה של הראש שלי לא מתאים לזה. אוקיי. לא אוהב אסיאתי, כל התקינוחים בכלל לא, אלא אם כן זה תות. אם זה תותים כאילו? בדיוק, בדיוק. ברור, קערה של תות כאילו. סלט תותים, כאילו סלט פירות, אבל רק עם תותים, אז אני יכול לאכול. החבר הכי טוב שלי, שאנחנו שוכבים ביחד על סמיכות אחד מול השני, אז הוא אוהב רק את הפרקר הזה. אתה יודע מה אני מתכוון? הקרקר הזה שאמא שלי נותנת לי, שהוא קרקר שהוא נמס בפה כזה, הוא כאילו אתה יכול ללוס אותו, אבל אתה לא יכול ללוס אותו עדיין, אז הוא אוהב רק את זה, ואמא שלו אמרה לו, ירין, אתה חייב לאכול גם ירק, והיא נתנה לו ירקות. ירקות אתה אוכל? או רק תות.